הנה שחקני שתי הקבוצות עושים את דרכה מכיוון חדרי הלבשה לכיוון מרכז המגרש כאן באצטדיון בסכנין. הנה הוא ערן בן שמעון, האיש שמוביל את אשדוד בצורה מאוד מרשימה בשנים האחרונות, מפתח, מקדם, כדורגל טוב, פשוט תענוג. ומנגד חיים סילבס, שבשנה שעברה הגיע כאמור באמצע עונה לסכנין, הצליח לעמוד במשימות שלה לקראת הבטחת המקום בפלייאוף העליון, והעונה פתח בסדר שוב בחינת התוצאות. כדורגל, גם יגיד סילבס, סכנין לא טובה השנה, אבל הצליחה לנצח בהתחלה. בשבועות האחרונים כאמור ארבעה משחקים ללא ניצחון, ובסכנין כרגיל כשלא מנצחים מתחילים להרגיש את הלחץ לגמרי, לגמרי. אז זה המצב כאן, בואו נתרגש קצת עם המנון הליגה. מיד ילחצו פליי ו... לא, אני נה. אז הנה הם שחקני שתי הקבוצות, יחד עם צוות השיפוט. בוא נעבור שוב על ההרכבים והמערכים. שלמה, נתחיל עם סכנין. עמוס בשח, יש לנו את גנטוס, פוליץ' וחילו כשלושה בלמים. באגפים יש לנו את דרביק מצד ימין, ג'אבר ישראל מצד שמאל. בקישור, קאבה, גנאים וקיאל, ובחלק הקדמי שניים מלמד וג'רמן אונוואקה. אונוואקה. זה האיש, מי שינהל היום את ההתמודדות הוא לא אחר מאשר אוהד אסולין, עידן צולר ומי מועלם יעזרו להם. נאלודה הוא השופט הרביעי כאן הערב, והנה במתקן סודי באזור השרון מתקבצים להם סניר לוי ורועי חסן על מנת לפקח דרך מערכת הוואר, בתקווה שלא להתערב, אבל אם כן לדאוג שהצדק יעשה וישמע כאן בדוחה. הנה 11 של רבש. כן, יש לו ג'ירבי בשער. בעמדות שלושת הבלמים יש לנו את סווטקוביץ' במרכז, אוואן ישחק מצד אחד, בן זקן מצד ימין יותר, גיל כהן וז'סנו ישחקו שני שחקני כנף. במרכז המגרש יש לנו את סבק וצבן כשני שחקנים יותר חזקים במרכז המגרש. כנען ישחק את הקשר הקדמי בין שני החלוצים דור ז'אן וממטה. 5-3-2. רגע לפני שריקת הפתיחה, בואו נסו להעריך מי יהיה כאן המצטיין הערב. בחרו, זכו, שוברים מתנה. חדש מפיצה האט, פיצה לבנה עם רוטב שמנת, מעין מוצרלה ופטריות. 1,750-60-70 פיצה האט. מחפשים יונדאי, מצאתם? במימון ישיר, מוצאים לכם את הרכב שחיפשתם. מימון ישיר. הפטיש שחור, וואקנדה לנצח, רק בקולנוע. פטישון? לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. מון בלון, סופר פרמיום וודקה. מעדניית הבשר של רמי לוי, בשר איכותי, לא מעובד ו100% טרי. יצאנו לדרך, ליגת 1-0, מחזור אמצע השבוע, מחזור מספר 12. בני סכנין במדים הקהים תוקפים את שערו של יואב ג'רפי בשמאל המרקע שלכם. האשדוד באדום ובצהוב, ובינתיים עבירה ראשונה על תום בן זקן ששרוע כאן על הקרקע. כן, עד היום יונתן נערכו בין הקבוצות 44 משחקים. אתה יודע מה המאזן? שוויון מוחלט, אני אומר. נכון. די, נו. 16 משחקים, כל קבוצה מנצחת. 11 משחקים מסתיימים בטקו. שוויון מוחלט. וואו, מדהים. איך אתה צודק, איך מדהים. אתה יודע. אני כל... אבל בעיקר, בעיקר זוכר כאן את המפגש האחרון בין שתי הקבוצות הללו, ואנחנו מדברים על ערב אחר צהרה, ערב נעים כאן, מתי זה היה בדיוק ב... אתה רוצה לדבר על בריון בטח, אה? אני רק רוצה לדבר על בריון. ב-23 בינואר. וואי, זה כבר עברו איזה 10 חודשים מאז. עשה פה שער בדקה, בתוספת הזמן. ניצח את המשחק פה בסכנין. לגמרי, לגמרי. בביצוע אדיר, במשחק חלש מאוד, ובריון ניצח. היום בריון ממתין להזדמנות שלו על הספסל, בדיוק כמו במשחק הזה, כמו במשחק ההוא.
גם היום בריאון על הספסל, יהיה מעניין לראות אם ישולב, באיזה תוצאה ישולב ומה יהיה האימפקט אם וכאשר. בינתיים אנחנו עם הכאן ועכשיו ועם הכדור הראשון של אשדוד לעברו של דור שן, כאמור פותח לראשונה בהרכב. מעניין מאוד יהיה לעקוב אחריו היום, לראות עד כמה הבחור הזה לוקח את המקום בהרכב ולא נותן אפשרות לרן בן שמעון להחליף אותו. זה האתגר הגדול. הוא רוצה להוכיח פה למגרש שמקומו בהרכב. חד משמעית. וואה. יש פה עבירה, התנגשות, ושריקה. ברך אל ברך או ברך אל בטן. השריקה היא לטובת סכנין. כדור חופשי לסוטה של סכנין. ג'אבר, פשוט זה התנגשות, אבל אתה יודע מה? זה עבירה של זסנו בסופו של דבר. זה עבירה דו צדדית, אני לא רואה פה, אתה יודע מה? שניהם הלכו לכדור, לא הייתה פה שום מגמה, אתה יודע, לפגוע אחד בשני. פשוט התנגשות שלא... לא בכוונה בכלל. בסדר, לא שריקה, לא שריקה מופרכת, זה בסדר, אני, אתה יודע, לא יכול, לא נבוא בטענות על זה לאסולין. כדור חופשי, סכנין, בירם קיאל ליד הכדור, הרבה שחקנים ממתינים להגבה שלו, ביניהם פוליץ' ואונוואקה, והנה הכדור עולה, אונוואקה ינסה להגיע ומגיע, ועכשיו קאבה מרחוק נבלם, זה יורד לקיאל שינסה גם הוא להקשיט את זה שוב לאונוואקה. הוואני מרחיק. אפשר להגיד שאשדוד יוצאת מהניסיון הזה, אבל הנה עוד כדור ארוך לבו של דרוויש. הוואני מקדים אותו. קיל כהן בדרך כלל בלם, היום בעמדת המגן השמאלי, עמדה שמוכרת לו, רגל שמאל. הוא גם יכול לשחק בקישור אחורי. יכול לשחק הכל. הוא שחקן רב כווני ושחקן גם נבחרת, קפטן נבחרת הצעירה שלנו. גם שחקן מאוד יציב במסמך אשדוד. בכל התפקידים שהוא משותף, הוא נותן את כל כולו למען הצלחה של הקבוצה, וזה שחקן שאני קורא לו שחקן נשמה. לגמרי, שחקן נשמה ועוד בגיל צעיר. בינתיים הניסיון שם לדאבל פאס בין שן לממטה, לא צולח. כדור לעברו של ז'אן, פוליץ' סוגר אותו, נותן כדור קצת החוצה. אז דור ז'אן כאמור חוזר אל ההרכב של אשדוד לראשונה אחרי שנה בלי כדורגל, הגיע בקיץ שעבר למכבי פתח תקווה, לפני כן שיחק בפאסוס דה פריירה בליגה הפורטוגלית וכבש שם קצת, אפילו עזר לקבוצה שלו לנצח את פורטו בשעתו, גם פציעות, חוסר מזל, קורונה, ואחר כך כמובן מכבי פתח תקווה בעונה שעברה פציעה קשה בדרום העונה. ואני יכול להבין, אתה יודע, מצד אחד אתה אומר לרן בן שמעון ואשדוד, רגע, למה הוא לא משחק? אין, הקבוצה לא מבקיעה, אין. אתה יודע, אתה אומר, בן אדם אחרי פציעה כזאת קשה, אולי נכון לשלב אותו לאט, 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 עד שהוא מוכן באמת. בוא נראה. הוא שותף לגביע עם בני יהודה, אז מול מכבי נתניה. קאבה עם כדור ארוך לעברו של מלמד, חזק מדי. זה איום למסגרת, שלמה. כן. אני חושב שזה הגנאים שנתן את הכדור, יונתן. לא נתווכח על זה. בינתיים נראית סבג עם כדור ארוך בניסיון למצוא שם את קנן. דרוויש סוגר אותו. קנן מגיע ראשון אל הכדור, מקבל את התמיכה מגיל כהן. ננסה להכניס את זה לממטה. חזק. חיים סילבס. כן, אבל
משחק ה-30 שלו כמאמן בני סכנין בליגה, משחק הליגה ה-30. סך הכל משחק 30, כולל גביע וגביע טוטו. סך הכל 30 הערב. שתי עונות בהפועל חיפה, עונה וחצי בקריית שמונה, שתי עונות ברעננה, אחת כעוזר מאמן. שם חש את הלחץ בסכנין, דבר שעדיין לא חש בעונה שעברה ובתחילת העונה הזו, אבל עכשיו בהחלט חשים אותו, והאמת שזה בא לידי ביטוי כאן גם באווירה, באנרגיות, מאוד מאוד רגוע כאן. אין, בוא נגיד שיש מעט קהל, אבל אנחנו מול לסיונה היה הרבה הרבה יותר, ושקט כאן. אין הרבה עידוד ותמיכה. תמיד שומעים את הלמות הטובים. הקישות על הטוף די עמומות וחלשות. הנה תום בן זקן, עם הכדור ימין על איזה סאנו. מול ג'אבר, נותן את זה יפה לסבג, עכשיו כנען לגיל כהן, ממתה וז'אן ממתינים למסירת הרוחב, הנה זה עולה, דורשן מנסה לנגוח, הכדור בורח לו. אחד הדברים שבולטים מאוד במשחקים של הקבוצה האשדודית זה השקט והסבלנות בהנעת הכדור, ואנחנו רואים שזאת עבודה של רן שהוא מחפש באמת לשמור על הכדור. הם מבינים בקבוצה שהכדור זה הדבר הכי חשוב במשחק, הם שומרים עליו כמה שיותר עם מסירות בטוחות מצד לצד, הפריסה שלהם מצוינת על המגרש, תמיד יש שחקנים פנויים באגפים לקבל את הכדור. כן, אמרנו שהטוף חלש, אז הנה. הטוף הגיע. נדמה שהוא הגיע. סכנין מנסה לצאת עם קאבה, שמאבד את זה לגיל כהן, ציפה לקבל את השריקה, לא קיבל. עכשיו, קינן, נסה לשלוח את זסנו, כדור חזק ולא מדויק. לא מתאים. מבקש סליחה, קינן, יודע שהמסירה שלו לא הייתה טובה. אנחנו סוגרים, נכנסים אל הדקה העשירית בעצם. אנחנו רואים בעיקר את אשדוד מחזיקה בכדור בחלק המגרש של סכנין, אבל ללא מצבים. עוד איבוד כדור של סכנין עם צוויטקוביץ'. לעברו של ז'אן, צוויטקוביץ' שם מנסה. בוא נראה את קינן שמשתלט על זה, קינן עכשיו בתוך הרחבה. נותן לעצמו מקדמה ארוכה מדי. קרן. זה יוצא לקרן ראשונה הערב. בזכותה של אשדוד. סבג, זה יורד עכשיו לקינן, והנה 1-0 אשדוד. חמודי קינן משתיק כאן את הקהל בדוחה. אשדוד הייתה טובה יותר בדקות הראשונות, ומהמצב הנייח מצליחה להתגבר על שלושת הבלמים של סכנין ולעלות ליתרון מוקדם. הנה כבר שריקות בוז
האנרגיות כאן לא טובות, אמרנו, מה הפסד לריינה? תראה, כדור טועה הגיע לכנען, הוא לא משתהה הרבה, ובמהירות משתלט על הכדור, וממשיך עם ביתה נהדרת. כן, גנטוס עם הרחקה איומה. הרחקה איומה, הכדור מגיע אליו ממש במקרה, והוא פה, אתה יודע, במצב הזה אין לו הרבה ברירות, אלא לשים את הכדור ברשת, זה מה שהוא עושה עם ביתה נהדרת, אין לו שום אפשרות לקחת את הכדור גם. הזה. השתלט בנגיעה אחת בכדור ובחצי ביתת יעב, הכדור קיפץ לו, הכניס את הרגל בטיימינג הנכון ועושה את השער. חמודי כנען, שהוא משחק עם הפנים לשער, הוא מהווה סכנה הרבה יותר גדולה מאשר משחק קדימה, הוא מחכה לכדורים לקבל אותם לגוף. בסך הכל שער שני שלו העונה, מה שנקרא, היינו מצפים ליותר, אבל אלה מספריו. זאת, הוא לא שיחק בכמה המשחקים הראשונים של העונה, להופעה התשיעית שלו בסך הכל, מתוך 12 משחקים. הנה קרן לסכנין מן העבר השני. קרן סכנין. גרנטוס, סיים הכדור קדימה, מלמד. תראו את זה, תשמעו את זה. עכשיו זה אם אני יכול, אתה יודע, לא רוצה לחנך אף אחד ולא ללמד אף אחד. בואו, אתם יודעים מה, קודם כל, הסתכלו על חמודי כנען ועל הדבר המרשים הזה. אמנם המהלך הוא מקרי, אבל תראו את מהירות התגובה שלו בין העצירה של הכדור לביתה שלו. זה מהירות של כדורגל אירופי, אוקיי? בדרך כלל פה כדורגל ישראלית, עד שעוצרים ועד שבועטים, זה לוקח שנייה, שתיים. פה בעשיריות, שלמה, אתה מהנהן להסכמה. זה מה שאמרתי מההתחלה, ההשתלטות שלו המהירה לכדור. יוצאת מן הכלל. בינתיים, סבן עם כדור חזק מדי קדימה, אבל דור שן מגיע. הכדור נוחת בידיים של עמוס. זה באמת היה ביצוע מרשים של חמודי כנען. ומבחינת מה שתחלנו להגיד קודם, שוב, לא רוצים לחנך וכו', ואתה יודע, כל אחד יפעל על פי צו מצפונו, אופיו ודרכו, אבל הוא, אני אוהד סכנין, אני אומר, שמע, בוא ניתן צ'אנס, לפחות עד סוף המשחק, למה לשרוק בוז מהדקה העשירית? זה יכול לשבור, זה יכול לפרק, זה יכול לייצר אווירה לא נעימה. אשדוד, במקרה הזה, יודעת שאם היא, אתה יודע, נותנת פה עוד אחד קטן, יכולה לגמרי להוציא את האוויר לסכנין. חזק מדי. האנרגיות כאן בדוחה, שזו פעם חמישית שסכנין סופגת שער ראשון במשחק, וכל ארבע פעמים שקדמו לכך היא הפסידה. סכנין לא, אם היא לא פותחת טוב, היא מתקשה לצאת מזה. כן, אתה יודע, בדברים האלה אין חוקים, זה יכול להשתנות היום, יכול להשתנות מחר. אין, זה לא הדברים שעליהם אתה יכול לבסס את היכולת של הקבוצה או לקרוע מהקבוצה. כי בסך הכל הגול הזה שהם ספגו היום הוא גול מקרי ביותר. כן, לא, אבל היה פה מומנטום. זה לא, היה מומנטום של שליטה טובה יותר של אשדוד במשחק. אבל בסך הכל אני חושב שזה עדיין מוקדם, וכמו שאתה אמרת, אני חושב שהקהל צריך לעודד את הקבוצה. כי בסך הכל יש כל כך הרבה זמן עוד לשחק, הקבוצה יכולה עוד להתהפך הרבה פעמים. שוב אשדוד. שער שני יכול לחסל את סכנין הערב, והנה זה עולה וממטה נוגח מעל השער.
שוב שריקות בוז, האנרגיות כאן קשות. אשדוד צריכה לנצל את מה שקורה כאן כדי אולי אפילו להכריע את המשחק בשלב מוקדם. בוא נראה, אולי עכשיו קאבה לדרויש, הזדמנות ראשונה ומלמד! אוי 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 אוי, זה מה שאמרנו לכם. זה מה שצריך להיגמר עם שער. מלמד עושה הכל נכון, מגיע למצבים, נדרש להרבה כדי להבקיע, וזה מצב שאתה מצפה מהחלוץ שלך שלכל הפחות נמצא את המסגרת. קאבה ודרויש פה עם עבודת הכנה מעולה. זה המצב שהוא צריך לבעוט לפינה שנייה ולעשות פה את ה-1-1. אף אחד לא הפריע לו, צריך להיות קצת יותר מרוכז בביתה האחרונה, וזה מה שחסר למלמד בעונה הזאת. אנחנו רואים אותו, הוא מגיע למצבים, אבל הוא לא יודע לגמור. זסנו נשלח קדימה, ג'אבר איתו, זסנו מגיע. זסנו בסופו של דבר מנצח פה מעבד, זה ג'אבר שסחט את העבר. זסנו היה יודע לגמור את הכדורים האלה שהוא מגיע אליהם ומוציא את הכדורים עם כתובת, אז הוא כבר היה היום מועמד להיות שחקן אולי ברחבי אירופה, אבל הבעיה שלו שהוא לא מדויק עם המסירה האחרונה. אתה יודע שכאן אגב הוא בישל את הגול לבריון בשנה שעברה. ועדיין נגיד לזסנו שכמובן אתה צודק במה שאתה אומר, אי אפשר להתווכח, אבל בן 20. הוא עוד אומר שהוא צעיר, הוא דלמד. אנחנו מאמינים בזה, בוודאי. אמנם עונה השלישית שלו כבר בקבוצה, אני ציפיתי ממנו כבר בעונה שעברה לראות שיפור, למה אנחנו ציינו אותו מהרגע הראשון שראינו אותו, התנועה שלו, המהירות שלו, ההצטרפות להתקפה, יוצא מהכלל, אבל המסירה האחרונה שלו לוקה בחסר. אונוואקה נשלח קדימה. ג'רפי, מרחיק. את קיאל, רואה את מלמד, קיאל מקפיץ את זה למלמד, אוואני מכניס את הראש, דרויש ינסה להגיע, דרויש מגיע, קאבה לידו, הנה מרואן קאבה, אוואני בעבודה גדולה מסכל את הניסיון הזה. לא, לגמרי לא. מה, 20 דקות עברו כבר? לא הרגשתי בזמן שעבר, 20 דקות? אתה נהנה, מצב רוח טוב, שלמה, אנרגיות נהדרות כאן, בעמדת השידור האנרגיות נהדרות כפי שאתם ודאי מבחינים. אבל בואו נראה את אוהד אסולין מכוון. הוא מסדר שם, הוא מרצה בפני שחקני ההגנה של אשדוד. סכנין, כמו שאמרנו, לא טובה, אבל אולי במצב נייח היא תוכל לחזור כאן לעניינים. כן, היא שולחת הרבה שחקנים אל תוך תיבת החמש של ג'רפי. תראו איזו צפיפות שם בחמש. קצר מדי. כדור לא עובר את תום בן זקן, הראשון בחומה, וקאבה מאבד את זה עכשיו לבן זקן.
שיכול להוציא מתפרצת של אשדוד עם המטה, ועכשיו דורשן פנוי לחלוטין במרכז, קינן רואה אותו, זה הולך אליו, בינתיים אין נבדל. כן. הכדור הזה חזק מדי, פספוס פה של אשדוד. חזק מדי, מאוחר מדי. באמת. קאבה, סכנין קצת יותר מנסה בדקות האחרונות, קצת יותר אנרגטית בדקות האחרונות אחרי 7-8 דקות של הלם מוחלט אחרי ספיגת השער. קיאל לאונוואקה בתוך הרחבה, אונוואקה עושה את האווירה, אונוואקה שואג שם על השופט. שמעון כהרגלו, אקטיבי חי את המשחק, מורגש. אשדוד מתה את הקצב באופן טבעי, וג'רפי עם כדור לא טוב, אבל הנה איכשהו זה מגיע לגיל כהן, נותן לו לצאת. ג'ורדן סבן, קייל מאבד את זה, ועכשיו ממטה נשלח קדימה, אבל גנטוס מהיר ממנו מציל כאן את סכנין בסיטואציה שיכולה להיות בעייתית. חוזר לעמוס, פעם תשיעית אגב, העונה שאשדוד כובשת ראשונה במשחק. פעם אחת הפכו עליה והפסידה. שלוש פעמים תיקו. אחת הבעיות שבולטות במשחק של סכנין זה חסר להם לדעתי עוד שחקן בקישור שיבנה את המשחק של הקבוצה. אי אפשר לבנות את הכל על בירם קיאל. אני חושב ששחקן כמו שוקרני היה יכול פה לתרום קצת מהיכולת הטכנית שלו. יותר, כן. יותר להחזיק בכדור, יותר להניע את הכדור. תראה, התקפות של סכנין הם הכל מקריות, עם כדורים ארוכים, הם לא באים בצורה מסודרת להתקפה. ואני חושב שאני הייתי מוריד את קאבה במקום חילו כבלם, הייתי מוריד את שוקרני. המשחק של הקבוצה של סכנין היה מקבל יותר צבע, יותר צביון במשחק. מעניין. עוד נקודה, כשאנחנו מסתכלים גם על הספסל כאן של סכנין, אנחנו רואים ארבעה זרים על הספסל. וזה נקודה בעייתית. שים לב, ראית איפה מלמד בא? מלמד בא ב-30-40 מטר מאחורי השער, רחוק מהשער, בשביל לקבל כדור אולי לתת פס. זה לא, אתה רואה שאין
אין משחק קישור נכון לסכנין. כל הקישור לא מתפקד טוב. אני אסיים את הנקודה ברשותך שלמה, שאנחנו רואים ארבעה מתוך שישה זרים על הספסל. זה אומר שכנראה משהו בזרים באופן טבעי לא היה נכון. הם אמורים להביא איזשהו ערך מוסף, וזה בסדר שיש כמה, קודם כל בשש השישה אז אחד חייב להיות על הספסל, אבל תדע, אחד, שניים, בסדר, שלושה, לפעמים תלוי יריבה, ארבעה על הספסל, זה מראה שמשהו בבחירת הזרים כנראה לא היה מוצלח מספיק. מי משחק? אונואקה ופוליץ'. כן, אונואקה ופוליץ'. זה כשני הזרים שבהרכב עכשיו. כן. הנה צוויטקוביץ', שולח יפה את זסנו, ממתה במרכז, זה צריך להיות 2-0. איזו החמצה של ממתה ואיזה מזל לאשדוד. אבן עזר ממתה. אלי אופשר התקפה. וואו, הגיע לא נכון עם הרגליים. זסנו מסר נפלא. וצוויטקוביץ' נתן לזסנו כדור נהדר, וממתה. היה צריך להיגמר עכשיו פה 2-0. האם סכנין תדע להקות באשדוד על הפספוס הגדול הזה? קאבה עושה שם עבירה. השופט לא שורות, הנה המהלך. קודם כל כדור גדול לזה סאנו, וגם זה סאנו מוסר נפלא. אוי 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 אוי. ללך עם כף רגל פנימית עם הפס, הוא יצא לגמור את זה עכשיו. בא לגמור עם הפס. כן, לא עם רגל ימין. עם ימין, כן, עם ימין לפעות לאפשר. החמצה ענקית של ממתה. כן, זה 2-0 קל, קל. מה שאנחנו מדברים עליו לא מעט בהקשר של אשדוד, משחקת נכון, מגיעה למצב, אבל לא כובשת הרבה. ממתה עם ניסיון אבקה, זה היה ניסיון אבקה מספר 27 שלו העונה. יש לו רק שלושה שערים. והנה אונואקה, מלמד פנוי לגמרי, זה יהיה השוויון, זה השוויון! שכרנו העונש! אשדוד מפספסת, סכנין מענישה! יופי של שער. אונואקה עם הבישול ומלמד, שער רביעי העונה משווה כאן ל1-1 ומחזיר את סכנין לחיים כשהיא נראתה כפויה לחלוטין וקרובה להפסד גדול. האם יש כאן נבדל של אונואקה? לא נדע מהזווית הזו. יופי של מבצע, יופי של התקפה, ביצוע מושלם. סירה נהדרת. סירה נהדרת. אבל בוא נראה שעבר יאשר את זה, למה אנחנו מפה לא רואים את האפשרות של נבדל אולי. שוואקה היה בנבדל אולי. יש אישור. יש אישור, 1-1. והנה לפתע סכנין מתעוררת, וכמה שהיא צריכה את השערים הללו של מלמד. אונואקה מראה לנו כמה שהוא חד, טכני ואיכותי שם בחלק הקדמי, בישול נהדר, מהירות רבה, ויש לנו משחק חדש. שער כדורגל, השער הזה היה הרבה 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 יותר יפה מהשער של קנען. ברמה הקבוצתית, ברמה האישית, כן. קנען הרשים אותי מאוד, כן. אבל ברמה הקבוצתית לגמרי. כאן בדוחה, ופתע כל חזר, סכנין חזרה לחיים, לאנרגיות. צריך להגיד להם כל הכבוד על זה שהצליחו להרים את עצמם מסיטואציה מאוד מאוד נמוכה, אבל זה הרבה בזכות אשדוד שלא ידע לנצל את הסיטואציה וההזדמנויות אליהן הגיע. בואו נראה עכשיו את סבן, דורשן שם במרכז, הכדור הולך לזסנו, פוליץ' איתו, זסנו, איך שהוא מוצא את דורשן, שמוציא לא רע בכלל. אבל דרוויש סוגר שם טוב את ממתה. אשדוד מסוכנת. תום בן זקן
עם ההגבה. עמוס לוקח. היה נראה בהתחלה כאילו הוא לא מצליח לגעת בכדור. נכון, אבל זה הזווית שלנו כנראה מטעתעת. הנה מלמד לאונוואקה, רק שניים מול שבעה. אונוואקה יאבד את זה באופן טבעי כמובן. עד מדי שחקנים כאן בהתקפה הזו של סכנין. עדיין, שער מההתקפה מתפרצת של סכנין, כמו שאתה יודע, זה לא סותר את מה שאמרת מוקדם יותר, שבהתקפה עומדת, אנחנו לא רואים אותה מגיעה למצבים, מייצרת מצבים. רק מכבי תל אביב ומכבי חיפה, קריית שמונה כבשו יותר מסכנין במצבים בהתקפות מתפרצות. הייתה כאן עבירה על מלמד, אוהד אסולין אומר להמשיך, ועכשיו המתפרצת של אשדוד, שלושה מול חמישה, וכנען יודע שהייתה עבירה, לכן עוצר את ההתקפה. הוא לא אמור לעשות את זה. עבירה ברורה של אוואני. אוהד אסולין, לא יאמן. אלה דברים שאי אפשר לפספס. ממש קרוב לשופט. סבג מדויק. עכשיו קיאל רואה את אונוואקה שנותן את זה יפה לקאבה, והוא לא מדייק בניסיון שלו. צ'אבר מצטרף על סגירה טובה שם של תומן זקן, ועכשיו זסנו, ואני רואה את חמודי קנן מושך רגל, השאלה אם זה מכה או משהו אחר. בינתיים כדור העומק של זסנו הפעם לא מדויק, וחמודי קנן על הדשא. זו איזושהי חבלה או חלילה משהו חריף יותר. אנחנו יודעים עד כמה קנן משמעותי באשדוד ועד כמה יש לו נטייה להיפצע. הנה כאן אין נבדל כמובן. יופי של שער, מהלך כדורגל אמיתי, מסירה של קיאל פנימה, הוואקה מוסר את הכדור רוחב, ו... אונוואקה קוראים לו, שלומו אונוואקה. הוואקה זה ממשחק אחר, מקבוצה, לא משחק אחר, מקבוצה אחרת. אונוואקה. בדיוק. נראה שהוא מתאושש כאן. עוז בילו מתחמם שם, בתקווה שלא תצטרך אשדוד לבצע חילוף כפוי ומוקדם, אבל קנן אוהב, תכף הדר תנסה ללקט לנו פרטים על מצבו. הדר מעדכנת שמדובר רק במכה, מכה שהוא מקבל שם באזור הקרסול. הוא יחזור לשחק. צוות קובעים שם שלושה שחקנים,
עכשיו הוא חסר, ארבעה מול שלושה, האם סכנין תהפוך, האם סכנין תהפוך, האם סכנין הופכת, אונואקה! חוצה. החוצה. קבלת החלטות לא טובה בחלק הקדמי של סכנין אחרי חטיפת הכדור. אבל פה סרטקוביץ' עושה פה שגיאה חמורה, שבמזל לא הסתיימה בשער, היא טעות של בלם, שעושה יציאה לא אחרית, מאבד את הכדור ו... ספק את כפה מתפרץ שבנס לא הסתיימה עם שער. וואקה, אולי גם הפעם היה צריך למסור למלמד. תראה, אשדוד עושה מה שמוגדר בשפת הכדורגל המודרני בילדאפ. היא מתחילה את הנעת הכדור מתיבת החמש. כשבדרך כלל נהוג למסור את הכדור, סווטקוביץ' הרגיש בטוח ופשוט רץ עד כיוון מרכז המגרש. בוא נראה. האם אשדוד נשארת נאמנה אל עקרונות הבילדאפ שלה גם אחרי שהיא מאבדת את הכדור והופכת את הניסיון הזה להתקפה מתפרצת של סכנין. הנה ג'רפי מסמן לאוואני וסווטקוביץ', תעלו, אני נותן כדור ארוך, לא לוקח סיכונים. כן, צריך להרגיש לפעמים, אתה יודע, זה חשוב, אתה יודע, טוב ונכון לנסות וליישם עקרונות מודרניים של המשחק, אבל לא לעשות אותם בכוח. וכשהמומנטום נגדך, עדיף לתת כדור ארוך, הכל בסדר. גיל כהן מרחיק לחוץ, וסכנין מרגישה שהיא יכולה לעשות כאן מהפך, עוד לפני ההפסקה. המשחק בדקות האחרונות הוא שיקול לחלוטין. לגמרי. זה לא מה שהיה בתחילת המשחק. נכון. ואין ספק שסכנין מרגישה שיכולה פה גם לנצח את המשחק הזה, קיבלה ביטחון מהשער הזה, ובצדק. כי היה פה אירוע חריג, שלמה, זו הייתה פעם ראשונה עונה שסכנין הצליחה לחזור מפיגור. סיטואציה לא מוכרת. סווטקוביץ' עם הכדור הארוך לממטה, משתלט עליו יפה, ז'אן לקנען, עכשיו גיל כהן בצד שמאל, די לבד שם, מול עובדיה דרוויש, סבג. סבן לא מורגש במגרש בכלל עד עכשיו. סבג כן, סבן לא. סבן לא. קצת נתונים. משחק מוזן בסך הכל. הנה שוב ממטה מול פוליץ'. פעם הקרואטי מנצח במאבק. לא, לא מדויק. ארבעים דקות עברו. ארבעים דקות עברו. חמש דקות לסיום מחצית השנה. שבו רבש מפנה את ההערות שלו לעבר השיפוט. עכשיו גם הסולין נופל בפח. עצירת המשחק, האטת הקצב, די כבר עם הצהובים האלה, די, זה כל כך מיותר.
בזבזנו כאן 30 שניות על באמת בטיפשים של דוח מורידות את קצב המשחק. אפשר להתעלם מזה. בסדר, הבא שם נותן הצגה, מקנית, סונט, אפשר להיות חרשים כל עוד הפה לא מתלכלך, מה שנקרא? מטה, נסגר שם מצוות. טוב, אדר, את ממש קרובה שם לספסלים. רגע, בוא נראה את מלמד, ואז נקבל אולי תמלול סטייל גיא פלג וכאלה של הדיאלוג או המונולוג של רבש לעבר השופטים. בינתיים, קיאל מגביע את הכדור, עמוק מדי, אדר, אנחנו נפתח. כן, זה תמלול מילה במילה של מה שקרה פה. רן בן שמעון פונה גם לכוון וגם לשופט הרביעי ואומר להם, במקום להרגיע, אתם רק מחממים את השופט. ממשיך גם אחרי קבלת הצהוב להגיד לשופט הרביעי, אתה חור גדול, במשחק הקודם היה לנו שופטים פי עשר יותר מרגיעים ממך, אז הצהוב נראה שמוצדק. את אומרת שהוא מוצדק, אנחנו עד קרובה יותר נקבל את מה שאת אומרת, יחד עם זאת. אפשר ברמת חוקת המשחק, זה מיותר. תודה, אדר, על התמלול המרתק הזה. יש כאילו של השופטים הישראלים יש חיבה מוגברת לדבר הזה. שליפת כרטיסים צהובים לספסל. צווטקוביץ' עם עוד כדור ארוך לממטה. רק איתנים שם בין הגנאי לקרואטי, וגם הפעם פוליץ' מנצח. שתי דקות לתוספת הזמן, וצריכה להיות כאן תוספת. מלמד. שבטירוף שם שואג על חבריו. בינתיים סכנין יוצאת קדימה עם קאבה שמעביר את זה לדרוויש, יש שם הנפת דגל. המשחק נמשך, יש יתרון, הנה דרוויש. סכנין הופכת, סכנין נבלמת, ואונואקה נוגח. לא יאמן, ג'רפי לוקח את זה. איזו החמצה של סכנין. מה קרה שם? ויואב ג'רפי שואג שם על אסולין. מה רוצה השוער של אשדוד מהסולין? כאן הייתה עבירה, שופט נתן את היתרון. נתן לו יתרון, בסדר גמור. אין בעיה, נתן את היתרון. ומה ההערה? מה הביקורת? תראה איזה החמצה של אונואקה. לא התלבשה לו הנגיחה, לא פגש לו את הראש. מה רוצה ג'רפי? לא ברור, ג'רפי בתגובה מוגזמת, והסולין מראה לו את הצהוב בצדק. לא יודע על מה, הוא מתאפל על השופט, מה קרה? אני לא מבין מה הוא רצה מהשופט. שהוא התבלבל שם עם השריקה. הוא לא התבלבל, הוא נתן יתרון בצדק. לא, לא, ג'רפי התבלבל, הוא חשב שזה אולי מגיע להם. בינתיים, היציאה המהירה של אשדוד, שלושה מול שניים. ג'רפי, זסנו חייב להסתכל למרכז ולדייק. זסנו לבד, זסנו מפספס כאן הזדמנות לשתיים אחת. לא יאמן, זוהר זסנו. היו לו שתי אופציות, או להבקיע או לבשל. אי אפשר אחרת, תראו, שלושה על אחד, או לבשל או להבקיע. זסנו לא מבשל, לא מבקיע, פספוס ענק של אשדוד רגע לפני ההפסקה. זה שם, לא יעזור כלום. והסולין מוסיף כאן רק דקה, היה צריך להוסיף יותר. זה מצב של שחקן עם יכולת אישית קצת יותר טובה מזסנו. זה 2-1, לא צריך להגיע למצב טוב יותר. תן פס רוחב, יותר טוב מזה. תן פס רוחב, אם אתה בועט, תיבעט למסגרת, אבל לא ככה. איזה פספוס, איזה פספוס של אשדוד. רן בן שמעון אומר, אני משלם שכר לימוד על זסנו, בסוף אשדוד תעשה את האקזיט. די, זסנו על הדשא.
סיים. כן, סיום המחצית הראשונה. אשדוד אחת, סכנין אחת, קצב טוב. אני חושב, יונתן, שהמשחק נפתח עם יתרון ברור של ממסה באשדוד. היא גם הפקיעה את השער, אמנם שער היה מאוד מאוד מקרי, אבל בסך הכל אני חושב שאחרי השער, השוויון של מלמד, סכנין נכנסה למשחק והיא הבטה יריבה שקולה, כך שהתוצאה בהחלט משקפת את מה שהיה פה במחצית הראשונה. אחת אחת, תוצאה באמת הוגנת עבור שתיהן. זה את זה, הנה שלישיית הקישור המיוחדת כל כך של חיים סילבס, קאבה, גנאים, קריאל, שמעון מגיע למקום, וכן יהיה חילוף אחד באשדוד כשגיל כהן, וואו, צוויטקוביץ' יוצא. צוויטקוביץ', ראינו אותו כואב במהלך המחצית והוא יוצא. זה אומר שגיל כהן יעבור לשחק בלם, וקופרמן מגן שמאלי, וצוויטקוביץ' בחוץ. זה מכה קשה לאשדוד, למרות שהוא עשה את שלו ואיבד כמה כדורים. קופרמן מספר 20. אמת. אז הנה, זה החילוף שעושה אשדוד. חילוף כפוי. לא צריך להשפיע על המשחק. צוויטקוביץ' שחקן משמעותי באשדוד, אבל כן, יש לו פה תחליפים, בטח במערך של שלושה בלמים. מחצית שנייה יצאת לדרך. נוואני כבר שחק את התפקיד של הבלם המרכזי, הוא עשה את זה לצד הטוב יותר. גם מיקרון שחק כבלם, הוא עשה את זה גם מצוין. כאשר אני חושב שהבעיה הזאת של צוויטקוביץ' יכולה להיות משמעותית פה. ובסך הכל אני חושב שהייתי רוצה לראות את בריאון במשחק, גם לוי הקשה שציין במשחק מהפועל תל אביב והיה גורם לניצחון בדקות האחרונות, יכול לשחק פה במקום סבן בטוח שלא מגלה יכולת מספיק טובה היום. אז כאמור, מחצית שנייה יוצאת לדרך כאן בדוחה אחת אחת. אשדוד פתחה נהדר, סכנין השוותה אחרי דקות שבהן אשדוד לא ניצלה את המומנטום שלה. ובואו נראה את איזה סאנו, אחד מאלו שאחראים. אחראים. לעובדה שאשדוד רק בטייקו ולא יותר מזה. בואו נראה את ז'ורדן סבן. נלחץ, אבל איכשהו שומר על הכדור. זקן. שולח כדור ארוך לעברו של ממטה, הוא מהיר מפוליץ', הנה ממטה, דור שם במרכז, מה עושה ממטה? הולך לבד. קבלת החלטות גם שלו, כמו של זסנו מוקדם יותר. אשדוד יכולה להוציא יותר. יצא לדרך בנתניה, המשחק בין מכבי נתניה לקריית שמונה. שתי קבוצות לחוצות, מתוחות, נתניה כאמור ללא בן אילם. אבל אנחנו עם הדר יעקובי, עדכוני המחצית של שתי הקבוצות, רק שקודם לכן נראית קופרמן מנסה להנדס כאן משהו עבור אשדוד. הנה קינן, הדר, אנחנו איתך.
אז ככה, קודם כל סילבס אומר לשחקנים חצי שעה, 25 דקות אחרונות היו מצוינות, בגלל זה הוא בוחר גם לא לעשות חילופים, הוא רואה שזה עובד לשחקנים שלו, הוא מבקש מהם להמשיך באותו דרך, כמו מסוף המחצית הראשונה, מבקש ללחוץ טוב יותר את הבלמים של אשדוד, ומבקש מקיאל להמריץ את כל הקישור להתקפות, בצד השני חילוף בעקבות פציעה, כמו שראיתם, קופרמן נכנס על חשבונו של סווטקוביץ', שאומרים לנו עם איזושהי מתיחה באזור הברך. וואה. טוב, נקווה לא פגיעה משמעותית, למרות ששוב, אחרי הערב יש רק עוד משחק אחד, ואז יוצאים לפגרה של חודש. לא שזה טוב להיפצע, אבל אם כבר להיפצע, אז איכשהו אלה המועדים, כשלאשדוד ממתים עוד משחק אחד בשבת מול מכבי נתניה. בינתיים כדור ארוך לעברו של ג'אבר, כדור חזק מדי, יוצא לחוץ. קהל של סכנין שואג לסילבס, קורא לו לעשות חילוף, לעשות שינוי. מה היית עושה בסכנין אם היית יכול? מה הייתי עושה בסכנין? או משאיר אותו דבר, גם אופציה. לא, אמרתי לך, לפי דעתי חייבים להכניס פה שחקן, עוד שחקן לאמצע? שחקן עושה משחק כזה שתהיה שליטה יותר טובה לסכנין במשחק, ואני חושב שקאבה לא מורגש בכלל בקישור, צריך להעביר אותו לעמדת בלם ולהכניס את שוקרני. עובדיה דרוויש, את היוצר של הפועל רמת גן, מחזיר הכדור לגד עמוס, ינון וואקה, נאבק ושומר איכשהו על הכדור, אבל מסתבר שהוא עושה שם עבירה לנאור סבג. כדור של אשדוד. גם קונטה שחקן לגמרי לא רע מסכנין שיושב בחוץ. גם קונטה יכול להיות חילוף טוב. כן, עושה כאן עבירה שהיה יכול לקבל עליה אפילו צהוב, אנוואקה משתבש שם עם הידיים. כן, איברהים הקונטה נהדר. כן, גם הקונטה יכול להיכנס לגרום לשינוי קצת במשחק. דומיטרו, גם שחקן שיודע לחולל מהומות בחלק הקדמי. מוחמד הוואט, יושב שם על הספסל, ממתין להזדמנות שלו. הייתה לו הופעה אחת מאז זה הגיע. רגע לפני סגירת החלון הקודם. 13 דקות במצטבר למוחמד עוואד. לראות אם גם סילבס מאמין בו. הנה זסנו עם כדור החוץ. די, מחצית שנייה. רגועה. בוא נראה את בן זקן. נאבד את זה לקיאל. זה חוזר לבן זקן. עכשיו זסנו. צפוף שם באשדוד מאבד את הכדור. ינון וואקה מנסה להשאיר למלמד. בן זקן מתערב, והנה גיל קור. כנען, שניים עליו, ועובר את שניהם, חמודי כנען, איזה דריבל. אבל המסירה לא טובה. איך הוא עבר דרכם? יותר ויותר מסכים את שמו כי מועמד בינואר לעבור למכבי חיפה. חיפה? שנקרא מי שישלם, יקבל. מוזכר כמועמד למכבי תל אביב בקיץ שעבר, בקיץ האחרון, בכלל, בכל, תמיד. כן, שכולם יודעים שמדובר פה בשחקן קישור מצוין, הרבה מאוד כדורגל, ויכול בהחלט להיות פתרון טוב. ב-22 חמודי קנן. מה שעברה שבעה שערים. המשק השני שלו כעת, היום. עכשיו יוצא עם הכדור החוצה, וזה יהיה של סכנין. סכנין אחד נבלם. יש
מכבה מאבד. זו הזדמנות למתפרצת אשדודית, אבל פוליץ' מגיב טוב ומחפה, ועכשיו דור ז'אן נשלח קדימה, אבל הכדור מעליו החילו ירחיק יחד עם ג'אבר. אשדוד לא מספיק מדויקת ביציאה המהירה שלה. עכשיו חמוד קייל מול בן זקן. בן זקן מנצח איכשהו במאבק, והנה סבן לממטה, משאיר את זה לזסנו שלא יגיע. לא יקח. חייב להודות שאני לא כך מבין למה הקהל של סכנין לא מעודד. יכול להבין את האכזבה מארבעת התוצאות, הפחות טובות בשבועות האחרונים, אבל הקבוצה צריכה את ה... עידוד את התמריץ הזה כדי לשפר את היכולת, כדי לגלות התלהבות גדולה יותר, שזה עובד אחרת. הקבוצה היא זו שמזינה ודוחפת את הקהל ולא להפך. כדור קדימה למלמד, ממש אמר גיל כהן, סולין שורק באיחור, אבל שורק נכון. עשר דקות במחצית השנייה, אני חושב שבסך הכל המחצית השנייה נפתחה בקצב הרבה הרבה פחות טוב מה שראינו במשחק במחצית הראשונה. בכלל המשחק הוא פחות טוב, אבל זה רק 10 דקות, בוא נראה, אולי יהיה שיפור. בוא נראה את סבג משתהה טיפה עם קבלת ההחלטה מה לעשות, לבעוט או למסור, ונבלם שם. עכשיו מגיעת יד, לא אומר אסולין, נראה כאילו הוואני נוגע ביד. חילוף משולש בסכנין, לא פחות. סילבס מבין אחרי 10 דקות במחצית השנייה שצריך לשנות ולרענן ולהמריץ. קנן נתעדכן מי יוצא, מי נכנס. השינוי ה... משמעותי שעומד לעשות כאן סילבס. הנה נאור סבג מצרף עכשיו את קופרמן, ממטה במרכז, גם דור ז'אן, הכדור נבלם לקרן. לא, עוד קודם לכן, יד של דרוויש שמוכן להישבע שהכדור לא פגע לו ביד. אני חושב שדרוויש צודק. בכל מקרה, כדור חופשי, אשדוד. כל שחקני סכנין בתוך הרחבה. ג'אבר, קבאה ואונוואקה יצאו מיד בסכנין בחילוף המשולש. ג'אבר, אונוואקה, קבאה. אבל עכשיו, כדור חופשי אשדוד, ג'ורדן סבן ליד הכדור, גם תום בן זקן ברגל ימין, בן זקן אל הכדור! יוצא שער. וגד עמוס לוקח כאן שער. כי עכשיו בטוח. קרן מן הצד השני, תום בן זקן, קרוב קרוב. להבקיע כאן שער גדול לאשדוד. יופי של ביתר ויופי של עצירה. ממש כך. יופי של עצירה, עמוס פה לוקח שער בטוח. יקבל
יודעים כבר מי נכנס? אני רואה שם את שוקרני, שאתה חיכית לו. שוקרני ייכנס במקום קאבה לקישור. אני רואה את הוואטחה שייכנס במקום ג'אבר. ועוד שחקן התקפה, דומיטרו. קרן אשדוד. כל שחקני סכנין מתגוננים, הנה הכדור עולה ומורחק עד לקופרמן שמחזיר אותו לכיוון הרחבה, חזק מדי, לא מדויק, אמור סיכר את זה. מיד חילוף משולש בסכנין. עבדאללה ג'אבר, מגן שמאלי יצא, טוואטחה ייכנס במקומו. מרואן קאבה בקישור יצא, שוקרני ייכנס במקומו. ובחלק הקדמי, אונוואקה מבשל שער השוויון. דמיטריו. יפנה את מקומו לדומיטרו, ניקולאו דומיטרו. זה יקרה מיד אחרי ההתקפה המתפרצת הזו של אשדוד. הנה חמודי קנן לוקח את הכדור לטיול, אבל נבלם בעבירה של קיאל, שיראה גם צהוב. לא מתווכח בירם קיאל, הוא יודע שהוא עשה עבירה. אין דרך אחרת לעצור את חמודי קנן עם הפנים אל השער. הנה גם ברגל, גם ביד. סוחט צהוב מבירם קיאל. סכנין עוד מחכה, נשתהה עם החילוף המשולש? לא, לא, אני... לא. כן, היא מחכה עד אחרי המצב הזה. שוקרני זה 55. נכון. קרדוסו, ניקולאו, דומיטרו, כמו שצריך לקרוא לו. 26, טלב טוואטחה, 13, החליפו את ג'אבר שראינו עכשיו, את קאבה ואת אונוואקה. אשדוד, שעה של כדורגל, קופרמן מגביע, כדור חזק, ממתה נוגע ביד, ועכשיו, באיחור, מגיעה השריקה. לא, הייתה אווירה, הייתה אווירה. מישהו שרק ליד שם. הנה החילוף המשולש שמבצע סילבס, כפי שדיווחנו והתקנו. אנחנו גם יכולים לשאול אתכם עד שהתבצע החילוף, בזמן שמתבצע החילוף, מי המצטיין? בחרו, זכו, שופר ימת מעט. טימברלנד ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. טימברלנד, built for the bold. It's more than electric. It's a Mercedes. Mercedes EQ. מיטב, חיסכון פנסיוני, השקעות ומסחר בבורסה. מיטב, a world of opportunities. מחפשים יונדאי, מצאתם? במימון ישיר, מוצאים לכם את הרכב שחיפשתם. מימון ישיר. שינוי אחד של הרגע האחרון. שינוי אחד של הרגע האחרון. גנאים יוצא. יאב גנאים יוצא, לא קאבה. שוקרני במקומו. והנה, חילוף המשולש של סילבס. בתקווה מבחינתה של סכנין לצאת מכאן דרך חדשה כמעט ובאנו ממנו דבר במחצית השנייה מסכנין. גם יש שחקן על הדשא, משחק יעצר, גם קנען על הדשא, גם הוא כואב, שניהם נפגעו שם. מרוויש וקנען. כל החילופים, השלושה חילופים האלה, זה שחקן במקום שחקן, אין פה שום שינוי בצורת המשחק. חוץ מזה שקאבה עבר שחק יותר מכונית, ואולי שוקרני ייקח עמדה יותר קדמית קצת. כן, אני חושב ששוקרני ייקח עמדה יחד עם קיאל קצת יותר באגפים, וקאבה ישחק הקשר הדפנסיבי יותר. האחרון. האחרון בקישור. בוא נראה.
בינתיים חמודי קינן, יש לו קצת שטח, דור ז'אן שם, זה הולך עכשיו לסבן, הנה זסנו מול טוואטחה, סבן מקביה, חילו, מקדים את ממתה, פוליץ' מוסיף הרחקה משלו, כדור שער של אשדוד. עם החוץ מטה מזווית בלתי אפשרית בסיטואציה בלתי הגיונית בועט לשער אפילו לא קרוב למסגרת קאבה מתחיל את ההתקפה הזו פרוש המשחק האחרון בקישור שולח את דרויש על הקו דרויש לא משתלט טוב על הכדור אולי שם המקום יותר מתאים לו כי הוא יותר שחקן הורס שחקן בונה ויכול להיות שבתפקיד הזה שהוא משחק יותר קרוב לבלמים יהיה לו הרבה יותר קל לבוא לידי ביטוי מאשר קשר שתוקף שהוא לא מספיק איכותי בתקיפה שלו דיים סבן שולח את ממתה פוליץ' קדים אותו סבן, נאבק, קהל מנצח עכשיו קאבה, טוואטחה פותח שם על הקו, הנה דוריטרו סכנין הולכת לאחור, 20 דקות בתוך המחצית השנייה אחת אחת משחק הרבה הרבה פחות טוב במחצית השנייה ממש, ממש ירידה אותו ירידה תאומית ביכולת של שתי קבוצות שהסכנין לא הייתה טוב, הסכנין קצת במתפרצות הסכנין לא באמת הייתה טובה, זה השלום קצת שדרך בקצב אבל היה יותר טוב, אני ראה כן, כן, לא, לא, לגמרי, המשחק שרץ כמו שאמרת, דקה 20 לא הרגשת שהמשחק רץ ופה 20 הדקות האלה מרגישות כמו 40 חפירות על גבי חפירות פה במשחק עכשיו שבעיקר אנחנו רואים את אשדוד מנסה והנה עכשיו אשדוד מאבדת ואם דומיטרו ילך לבד כשקיאל היה פנוי לחלוטין ולא מסר לו הרבה נוחיות במשחק ההתקפה של סכנין במהלך הזה תראו מיד בהילוך החוזר את דומיטרו מחלץ יפה את הכדור את קיאל עושה את התנועה משמאלו זה זווית לא טובה לראות את זה קיאל עושה את התנועה משמאלו, פנוי לחלוטין, דומיטרו הולך לבד, בועט החוצה. פאול. וסכנין מפספסת כאן הזדמנות. הדר מחדש ליד הספסל של סילבס. בינתיים דור ז'אן לא מגיע אל הכדור הזה לא מגיע למשחק הזה כן, קשה לו, אה? לא ראינו ממנו יותר מדי לא ראינו ממנו שום דבר שמצדיק את הכללותו בהרכב בשבילי הוא מהווה הרחבה גדולה מאוד כי הוא לא, לא, לא עשה כלום אני חושב שסכנין מחזירה אותו שואפת, לא סכנין, אני אומר, אשדוד שואפת להחזיר אותו לעניינים בן אדם לא שיחק הרבה אבל צריך לשחק על בסיס קבוע כדי אני מצפה משחקן שמקבל הזדמנות ופותר בהרכב שיוכל את הדשא, שירות, שישתולל אתה לא מרגיש אותו, אולי הזכרת את השם שלו אולי פעם אחת בכל השידור הוא לא נוגע בכדור, הוא לא, הוא לא הולך לקבל את הכדור בכלל מכבי נתניה עולה ל-1-0 על קריית שמונה אירן רוטמן הוא זה שכובש את השער אחרי 27 דקות הנה פוליץ' מלמד טוואטחה עדיפה לא טובה של ג'רס של ג'רפי והניסיון של שוקרני כבר נבלע מזל גדול לאשדוד איפה התקפה? איפה השחקנים? אין הצטרפות בכלל של הממסד החשדות. השחקנים עוד לא הגיעו למחצית המגרש, היו כבר היה בשלושת עדי מגרש.
סכנין קצת נלהבת מאז החילופים שלה. אולי זה הזמן של רבש לרענן גם הוא. אולי. אם אנחנו מתבוננים מטה לכיוון הספסל של אשדוד, אז אנחנו רואים את זה. בינתיים הוואני מרחיק את הכדור לקרן. המיני מומנטום בצד של סכנין. בריאון בהרכב, לראות בריאון. לוי, שחקן שעשה שינוי כזה במשחק נגד הפועל תל אביב. נכון. לא, תן להם לסרק, תן להם לסרק לילדים האלה. בילו ייכנס ואדיר לוי ייכנס. אדיר לוי. חמודי קנן יאלץ לצאת, הוא לא קשיר. בכל זאת, אנחנו אנשים, אתה יודע, נוסטלגיים, רומנטיים, נשמח לראות פה גם את בריאון כזיכרון, עדות וזיכרון למה שהוא עשה כאן במשחק האחרון של אשדוד באצטדיון הזה. בינתיים, נגיחה אחת, לא מספיק טובה. ג'רפי לוקח את הכדור הזה ללא קושי. קנן לא יכול להמשיך, אתם רואים אותו דואב. מיד כשהמשחק ייעצר, אשדוד תבצע חילוף כפול. בינתיים, ססנו. לא מוצא את ז'אן, והנה החילוף. עבודי קנן ודור ז'אן, יהיו שניים שיפנו את מקומה. אמרתי לך דור ז'אן, תראה בילו ישחק קום דור ז'אן ולוי ייכנס לקישור. הוא יצא החוצה ולא יתאפשר כאן החילוף לאשדוד. עדיין שוקרני נותן את זה יפה לדרוויש, עובר את קופרמן, דרוויש מגביע, מי שם את הראש? מלמד החוצה. מצב טוב סכנין, טוואטחה רצה למגוח, מלמד הקדים אותו, נגח גבוה והחוצה. עמודי קנן כובש השער הראשון של אשדוד, הראשון היחיד של אשדוד, בדקה 11, מפנה את מקומו לאוז בילו. בילו, אתה יודע, להגיד עליו אכזבה, זה יש פה משהו שהוא, זה לא רק הוא מאכזב, זה לא עבד העונה בילו ואשדוד, יש לו רק 8 הופעות, 4 בלבד בהרכב, מעט מאוד דקות. אתה לפני שנתיים כבר דיברת עליו, על הרכש הזה מיפו. לא, אבא שלו שיחק ביפו, הוא גדל באשדוד. גדל באשדוד, שהוא הולך ומתפתח למשהו, ולא... ראינו את הפוטנציאל, ראינו את הניצוצות. אתה יודע, בכל שנה שעוברת אתה מצפה לראות אותו משמעותי יותר. נגיד, שנה שעברה, 17 הופעות בהרכב, 30 בסך הכל, העונה פחות היה לו סיפור כלשהו עם רן שמעון. הוא התחיל את העונה בהרכב הוא היה, אבל הוא החזב. מה חדש אצל רבש? אז אין הרבה חדש תחת השמש. הסאגה עם השופטים ממשיכה, ורן בן שמעון פונה לנהל עודה ואומר לו, אתה עושה בכוונה, למה לא נתת לי להכניס את החילוף לפני כן? אני אתלונן עליך, אני מודיע עליך. ניגש אליו השופט אוהד אסולין ואומר לו, תיזהר, יש לך צהוב אחד, אני מזהיר אותך, עכשיו תקבל פה גם את הצהוב השני. כן, טוב, זה כבר בסטנדרט, הדיבורים האלה, זה כל משחק, רן בן שמעון עם הטרשטוק לשופטים. עם עבירה של קאבה על בילו, כדור של אשדוד. הנה הקהל של סכנין מתעורר. זה בהחלט אמור להמריץ את המארחים, אבל אנחנו רואים את גיל כהן לבילו, שברה עליו, הנה השריקה. לא
רוס בילו כאמור בסיטואציה שבה הוא יודע שהוא לא קיבל את מה שהוא חשב שהוא יקבל עד כה העונה, ולכן כל שנייה שלו על הדשא שלמה הוא חייב להיות בשיא, להוכיח לרן בן שמעון שמגיע לו יותר. עוד חילוף בסכנין, נכון? איברהים הקונטה, זהו בילו, יש לו מספיק זמן להטביח אותם במשחק הזה. הנה איברהים הקונטה מתכנס ביד במקום גנטוס, וזה חילוף בעל אוריינטציה התקפית. גנטוס קודם כל ראינו אותו קצת מושך רגל, והנה גם עכשיו הוא עוד מושך את רגלו. אתם יודעים את הצבעים של כל המועדונים, אבל איפה הפנסיה שלכם, אתם יודעים? ארצ'ולר שחם פנסיה. אינטר קולקשן, מקופה, מייטו בדיפרנט. עכשיו בקאוויז, מלאי ענק של רכבים בהספקה מהירה. פטישון? לך על הנטר. החילוף הזה הוא חילוף ממש התקפי, אתה יודע. אלא אם כן קאבה יורד לשחק בלם שלישי. נראה לי שיש מצב שזה מה שקורה. כן? כן, בעצם זה לא חילוף התקפי, כי קאבה יורד, יורד להיות בלם, שוקרן יהיה אחרון, קיאל וקונטה לפניו, בעצם סכנין שומרת על אותו מערך. הציפייה שלך לאיזושהי תעוזה לא התקפית מצידו של סילבס לא קורית. שופט נותן שם את היתרון, הייתה עבירה של ממתה על קיאל. שוקרן ייתן לנו לצאת החוצה וממתה יראה את הצהוב. נכנסנו אל רבע השעה האחרונה. עבודה יפה שם על הקו של חילו, טוואטחה, נבלם, כדור יישאר של סכנין. הנה הקרן של סכנין, בירם קיאל ברגל ימין. ראו סבג לפני כולם. קונטה
ליגה שנייה, לא לתאר. משהו. זה משהו, אתה יודע, אני אומר לך. איך אפשר ככה לשחק, איך אפשר? או, הנה, האוהד הבודד של ממסע מחשדוד. יפה. יש אוהד בודד? כן, כן, תכף, תכף נקבל עוד פעם את התמונה שלו בבקשה, ברגע שנסתייע. בכל זאת מרגש לראות קהל חוץ שמונה אדם אחד. משהו. אדיר לוי, ניסה להגיע אל הכדור. נסגר על ידי קאבה, ששולח את דומיטרו, אבל נזכר לפניו. סבן. עובד את זה, והנה שוקרני. מה עושה שוקרני? מוציא רוחב. קבל עוד הזדמנות ודומיטרו! איפה הוא לוקח? משני מטר מעל המשקוף, איזו החמצה, ניקולאו דומיטרו! תראה את המצח, תיגח לשער, איפה אתה נוגע? כאן, סבן עם טעות קשה, שוקרני. כמעט מעניש. פה הכדור היה בחוץ לגמרי, השער הזה, אם הוא היה נוגח לשער, זה היה מתבטל על ידי עבר. תראו, אני לא יודע, כוון שם מצד ימין נרדם. כאן. תראו, אחרי ההרחקה הזו, הכדור בחוץ לגמרי. מפה אפשר כמו לראות. ראינו בכל מקרה. סכנין מפספסת ובגדול. הנה בריאון. הופה, ויניב מזרחי. גם הוא כמעט לא משחק השנה באשדוד. 250 וקצת דקות בסך הכל בריאון. 8 הופעות, 3 מתוכן בהרכב. אנחנו במחזור ה-12. בזבוז. כן. אתה יודע, הוא בראש, בתודעה שלנו, בריאון זה ילד. זה כישרון. אתה יודע בן כמה הוא כבר? 27. 29. אוי ואבוי. אוי, אבל בריאון לא נכנס, עוד לא. אוי. רצינו לראות אותו, ציפינו לראות אותו בינתיים, יניב מזרחי ייכנס במקום המטה. חילוף גם בסכנין, מוחמד עווד, הופעה שנייה, יחליף את גיא מלמד, כובש שער השוויון. שני הכובשים בחוץ, שתי ההתקפות, התרעננו להן. שבע דקות וחצי לתוספת הזמן, מחצית שנייה אומללה של שתי הקבוצות. משהו. כמה חלש יכול להיות המשחק הזה. מזכיר שבעונה שעברה גם היה משחק מאוד מאוד חלש, ואז בריאון ניצח אותו בדקה 92. אבל אולי הכניס את בריאון. אולי, אבל מישהו אחר יעשה מעשה בריאון, אולי מישהו מסכנין, אולי מוחמד עווד. אולי. מוחמד עווד, בן 25. לא הרבה לשחק בשנים האחרונות, סבל מפציעות טורדניות, כרוניות. אנחנו זוכרים אותו בעונה ההיא אצל מרקו בלבול. כדור איבוד.
אבל עכשיו בילו עבור אשדוד, בילו שומר עליו טוב. המזרחי סוחט עבירה, לא. אומר אסולין. קונטה יכול להוציא את סכנין קדימה עם כדור לראש של קרדוסו, אבל ג'רפי קורא את המסירה טוב. בן זקן מכניס את הרגל, אבל עדיין סכנין, עם חילו. 5.5 דקות, דוואטחה בנבדל, דוואטחה בנבדל. אתה יודע מה, לא מגיע לאף קבוצה פה לנצח 3 נקודות. נכון. להיות הוגנים, לא מגיע, לא מגיע, לא לסכנין ולא לאשדוד. מגיע פה נקודות אחת לכל אחד בקושי. אתה יודע מה זה אומר אבל. אם אפשר לתת 0 נקודות, לא הייתי נותן להם בכלל נקודות על המשחק הזה. אבל אתה יודע מה זה אומר, תהיה פה מנצחת, תהיה פה שער מכריע. מה אתה אומר? אני חושב שתהיה מנצחת. נראה לי, בדרך כלל זה הקרמה. תראה, אתה יודע מה התוצאה שאנחנו עדים לה במשך... אנחנו שידרנו העונה 20 ומשהו משחקים וראינו 30-40 1-1. אנחנו גם יודעים למה זה 1-1. נכון. בואו, לא נפגעת במאמנים ולא נגיד כלום על ה-1-1. אבל אמרת מספיק, בדיוק. אמרנו מספיק, שאתה מבין יבין. בדיוק. מי שרוצה להבין יבין. הנה יניב מזרח חוטף את הכדור, ועכשיו 3 שחקנים של אשדוד מול 3 שחקני הגנה. הכדור הולך לבילו, בילו יכול לקנות את עולמו כמה שהוא רוצה להבקיע, בילו! יותר מדי נגיעות בכדור, בילו מאבד. קיאל עכשיו נותן את זה לאוואד, והנה דומיטרו די לבד. הוא רוצה לבד. הוא היה לבד גם ככה, בכל מקרה הוא מאבד את הכדור הזה לקופרמן. ההנחה הזו בהחלט משקפת את הלך הרוח כאן במחצית השנייה. אני חושב שבסופו של דבר, אם אנחנו צריכים שלמה... עכשיו נבוא אחרי המשחק, אנחנו נשמע טעמים, הגענו להתקפות, נחמצנו. אני אגיד לך מה, תקן אותי, אבל בוא תדע, אני מנסה בכל תדע, אם אני מתאמץ לחפש טוב, אני חושב שאיפשהו אשדוד, עד הדקה ה-60-70, היא זו שקצת ניסתה יותר, יזמה יותר, הייתה יותר עם הכדור בתחושה, והחילופים האחרונים קצת עשו, אתה יודע, איזשהו בלגן. בלגן, בלגן. המריצו טיפה את סכנין, אבל... לא מתעלה. אחרי המשחק לבוא, יגידו, אנחנו לחצנו יותר, הגענו למצבים, החמצנו. לא. לא יגידו את זה, ראינו בשבת אחרי המשחק בזה, ראינו כאילו שלא היינו באותו משחק, ששמענו את המאמנים מדברים. סבת שם על הדשא.
תן הביתה, תן הביתה לשוער. אנחנו מתקרבים אל הדקה ה-90. דקה 90. נגיד כאן לא מספיק טובות, לא טובות, לא מדרבנות, נדבר על זה גם מתישהו. נכנסים ממש עכשיו אל תוספת הזמן, כן, משחק מתנהל בעצלתיים, ואוהד אסולין גם תורם לזה עם המון עצירות והרצאות ודיבורים. צריך להאיץ את קצב המשחק גם מבחינת כמות השריקות. ראינו שער שוויון בדקה ה-92. נכון. וכאן יעקב בריאון ניצח בדקה ה-92. ופה הוא ניצח בדקה ה-92. באמת, הוא לא הכניס אותו, איזה שברון לב לבריאון שכבר היה לבוש ומוכן להיכנס. דקה 105 עברה, 4 דקות. האזרח יראה את הצהוב. תראה, הוא גם דוחף את השופט. השופט פה, אני אומר לך, עושה יותר מדי, מרגישים אותו יותר מדי, את הסולים. אתה צודק. אגב, צהוב בסדר, מוצדק, אבל שחרר את המשחק. המון הרצאות ואובר קולינג קוראים לזה באנגלית. לאבא אני אמצא מושג מתאים בשפה העברית, מחילה מפני מי שהעברית חשובה לו. 3:30 סיום תוספת הזמן. הנה כדור ארוך לעברו של אדיר לוי, גם ממנו לא ראינו דבר מאז שנכנס, אבל עכשיו זו סכנין עם קאבה. אוי ואבוי, כמו ששלום אוהב להגיד. אוי ואבוי. לסכנין קרובה למשחק חמישי ברציפות ללא ניצחון. ואם זה יישאר כך, זה יהיה משחק חמישי, משחק חוץ חמישי ללא ניצחון של אשדוד. בוא נראה. את בילו שולח את הכדור הזה קדימה, היה שם נבדל, היה נבדל, ועכשיו הדגל מונף. וסכנין ממשיכה לא להצליח בביתה. כן, עדיין. שוב, אתה יודע מה, בוא נחכה לה. אולי, אנחנו כבר רגילים לסיומות דרמטיות, גם השבוע וגם ראינו כאן במפגש בין הקבוצות הללו בעונה שעברה, אז נחכה עוד שנייה עם הסיכומים, אבל לגמרי, הלך הרוח, כפי שאתה מתאר. בוא נראה את שוקרני שחותך עכשיו למרכז. נסה להכניס, חזק מדי, איתה ועדך לא יגיע. 2 דקות אחרונות. מחצית בנתניה, 1-0 למכבי נתניה על קריית שמונה. כן, גם שם מסורה של קריית שמונה הולך ומחמיר משבוע לשבוע, זה כבר 10 משחקים אם היא לא מנצחת היום ללא ניצחון לקריית שמונה. (מחיאות כפיים)
בדקה האחרונה. אמרתי לך כבר דקה 80, אני אומר לך שלמה ש... לא מגיע עליו קבוצה פה נקודות, לא מגיע. אבל כשאנחנו בסופו של דבר מסתכלים על האינטרס הרחב וכולי, מבחינתה של אשדוד, נקודה בחוץ, זה סביר, זה מתקבל. סכנין במצב לא טוב מאז ההפסד לריינה. היא צריכה את הניצחון הזה שיוציא אותה לדרך חדשה, כי כדורגל טוב, היא לא משחקת. לא מזכירה במאום את הקבוצה שהגיעה לפלייאוף העליון בעונה שעברה. כן, איכותית, כן חזקה, אבל המשחק שלה לא טוב. לא שוטף, לא זורם, הכוח היחידי שלה זה במתפרצות. בילו נבלם. סבן. 10 שניות אחרונות, האם אשדוד יכולה לייצר כאן עוד הזדמנות, או שמא סכנין? לא. וזהו, כאן זה ייגמר. אוהד אסולין עם המשרוקית בפה. גמר. סיום המשחק, עוד ערב ללא ניצחון וכדורגל חלש של סכנין וחיים סילבאס. אשדוד מצידה עם פרקי כדורגל סבירים, מלקטת נקודת חוץ, אבל בשורה התחתונה, ערב מאכזב. ערב מאכזב מאוד, אני חושב שמחצית שנייה הייתה מתחת לכל ביקורת. אני חושב שעם המחצית הראשונה עוד ראינו קצת כדורגל פה ושם. הבאה המחצית השנייה, וכל החילופים עשו רק בלגן יותר גדול במשחק.